הצומת פה היא צומת מאוד מאוד בעייתית, היא מלכודת מוות לנהגים. בגלל אופי המקום, האוכלוסייה פה שנוסעת, הפוטוגרפיה, הצומת שממוקמת פה על ערוץ נחל, היא ממש מלכודת מוות לנהגים. בשנים הקודמות, 2022-2023, היו פה לא מעט תאונות דרכים, עשרות תאונות דרכים. חלקם נגמרו בנפגעים. ולאחרונה, ב-2024, בגלל המלחמה ובגלל שהתחיל השיפוץ פה, אז כמות התאונות דרכים פה ירדה, וההחלטה לרמזר את הצומת התקבלה עוד הרבה הרבה לפני. משרד התחבורה, הבנתי שתכתב פה את המקום, את הרמזור של הצומת. העבודות התחילו שנה שעברה, תחילה נעשה שיפוץ הצומת כדי שתהיה פחות מסוכנת, ועכשיו כבר הציבו את הרמזורים שהולכים לעבוד. יכול לראות, אפשר לקחת קצת שמאלה, לרכבים שמגיעים מרחוב ימית ופונים שמאלה לתוך שדרות המייסדים, ממש ממש קשה להם לראות את הרכבים שמגיעים מימין, מגיעים במהירות גבוהה בגלל שטח הפתוח שיש פה, והם נכנסים למלכודת מוות. אני שמח שסוף סוף פתחו את הרמזור הזה. היה מלא מלא תאונות קודם, ועכשיו סוף סוף מישהו הרים את הכפפה ועשה משהו בדבר, בנידון לדבר הזה. יחסוך המון תאונות בעתיד. הרמזור הזה מדהים, ואנחנו מאוד שמחים שפתחו אותו פה במישור. נוסע שם יום יום, אני חושב שהרמזור שהקימו שם חשוב מאוד לבטיחות של הנוסעים. כל מי שעובר בדרך שם, זה צומת לא מסודרת. אני שמח שעשו את זה, זה חשוב מאוד. צומת פה עוברים בנהגים שמגיעים גם לבלות פה בדיסיטי, במג'יקס, שפחות מכירים, וגם נהגי מסעיות ובעלי עסקים שעובדים פה שיותר מכירים את הצומת, ככה שהאוכלוסייה פה היא אוכלוסייה משתנה, ומי שלא מכיר פה את הצומת, בקלות נכנס אליה ממקום לא נכון ויכול לגרם פה תאונת דרכים בקלות. אלפי נהגים עוברים פה, אזור התעשייה גדל בשנים האחרונות, כמות כלי הרכב שעוברת פה גדלה, אם בשנים קודמות האזור תעשייה היה מאוד קטן, היום הוא גדל משמעותית, וכמות הכלי רכב שעוברים פה מאוד מאוד גדולה, אלפי כלי רכב כל יום. היה ממש מפחיד לנסוע משם, היה שם מלא תאונות, מזל שעשו שם איזה משהו שיעצור את כל ההתערבבות של המסעיות וה... רכבים וכל מי שנכנס לדיסיטי, באמת זה זמן מבורך.